שלום חברות וחברים, כאן בועז פיילר, אני כאן עם התחזית האסטרולוגית היומית ל-30 בדצמבר 2015, יום רביעי. הירח היום בבתולה, הוא עושה כמה אספקטים מעניינים בשמיים. קודם כל יש לנו מולות לנפטון. כשיש מולות לנפטון אנחנו צריכים קצת להיזהר לו להיסחף, לא לאבד. אנחנו יכולים להיות פחות ברורים מהרגיל היום, אנחנו יכולים להיות יותר רגישים. יש אנרגיה הרבה יותר דגית באוויר, יש אנרגיה שמביאה איתה אמנות, רוחניות וכל מיני דברים איזוטריים, היא פחות טובה לעבודה בכאן ועכשיו, על דברים חומריים. אנחנו צריכים לשים לב לזה כי אפילו שהירח בבתולה מקנה לנו ריכוז ויכולת הסתכלות על הפרטים הקטנים, הנפטון הזה ממוסס את הגבולות. ואנחנו יכולים לא לדעת מתי להפסיק לקדוח ומתי צריך לשחרר ופשוט להסתכל על התמונה הגדולה. אז כל העניין של הגבולות האלה הוא משחק תפקיד היום. דבר נוסף, יש משולש לשמש, זה בסך הכל היבט שנותן לנו כוח, שנותן לנו דינמיות, שנותן לנו הרגשה טובה. ומאחר הצהריים יש גם מרובה לשבתאי. כשיש מרובה בין הירח לבין שבתאי, אנחנו צריכים יותר לשים לב לעניינים כמו חוסר ביטחון, כמו חיכוכים, סמכות, כמו פעולה מתוך המקומות בתוכנו שמרגישים איזשהו חסך. אז איך שאנחנו מוציאים דברים החוצה, חשוב. תזכרו שבשמיים יש את מרקורי מרובה למרס, זמן מסוכן בכבישים, זמן מסוכן לתאונות, תשימו לב. תודה שהקשבתם, להתראות.